חברים, הפעם יש לי טיפ קטן לאנשים שיש להם מראות של דאבל טייק. אם אתם מכירים את המראות האלה, זה המראה, זה מבוסס על רכיבים של רם. יש פה כדור של רם רגיל כמו שיש לגו פרו, שהוא מחובר לזרוע, לכידון איפשהו. יש כל מיני סוגים שונים של כדורים, אבל זה מתברק לאחור של המראה. יש פה זרוע כזאת כפולה של רם רגילה, שמקבלת שני כדורים, כדור פה וכדור פה. אפשר לקנות זרוע באורך שונה, אורך ארוך נגיד לאדוונצ'רים, אורך קצר לאנדורים, יש זרועות שונות. ובקצה השני יש מראה עם איכות מאוד טובה של אופטיקה, מאוד עמידה גם, שבה יש לה כדור שמתחבר לתושבת של הרם. זה הסיפור של המראות. המראות האלה כבר עברו איתי שני אופנועים, סופר עמידות. מה שמאוד טוב בהם זה שאתה יכול לכוון אותם איך שאתה רוצה, אתה פותח את הבורג, בוחר את הזווית שאתה רוצה, בדיוק שיהיה לך נוח ולראות כמו שצריך. הם לא רעדות בכלל בכביש מהיר, ואם אתה נופל עם האופנוע, בכל זאת בשטח, אז המראה פשוט מתקפלת, מתעוותת לאן שצריך ולא נשברת. אחלה מוצר, מאוד יקר. שוב, זה מיוצר באמריקה, עולה איזה $100 דעתי לפחות, ואין להם תקן אירופי. זה עוד קאץ', אז אי אפשר להכניס אותה לארץ בצורה חוקית, המכס לא יכניס לכם אותם. זה קצת הזוי, כי הרי מראה של אלי אקספרס ב-50 שקלים מאפנה, שאף אחד לא בדק אותה, וזה סיני כתב עליה טעות, היא תעבור במכס, אבל המראה האיכותית באמריקאית לא תעבור. אבל זה החוקים של המדינה. אז זה בגדול ההיכרות של להגיד לכם מה זה דאבל טייק. עכשיו, מה שאני רוצה, יש להם חיסרון אחד לדעתי, שעליו אני רוצה לדבר, וזה הכדור הזה. הכדור פה הקטן של הרם המקורי הוא גומי רך יחסית, ואין לו גם שום מקום לתפוס אותו עם מפתח. תסתכלו, הכל פה חלק עגול, אין פה שום מקום לתפוס, ולכן הדרך לשחרר אותה, את הכדור הזה אתה צריך לקחת את המוט הזה הצידה קצת, לחזק אותו מאוד מאוד חזק, ואז עם כל המקל בתור מנוף אתה מסובב אותו ומשחרר את הבורג. זה שיטת השחרור שלו. החיסרון בזה שמרוב שסוגים אותם חזק, וגם כדי שהמראות לא יתקפלו תוך כדי נסיעה, סוגים מאוד חזק, ואז הכדור, כמו שאתם רואים פה, נקרע ומתעוות, ומקבל גם, לא יודע אם אפשר לראות את זה פה, יש לו צורה של ביצה קצת, הוא כבר לא עגול. טוב, ברגע שהוא ביצתי, אז בעצם המראה רוצה להיכנס כל פעם לזווית מסוימת, ולא מוכנה לקבל זווית אחרת. אתה שם אותה ככה, והיא רוצה לזווית של הביצה. אז זה קצת חיסרון. אז חיפשתי לעצמי פתרון לזה, גם ככה בגלל שזה היה קצת קרוע וכו'. מצאתי באמזון כדורים כאלה חלופיים, שממש אותו גודל, אותו צורה, רק יש להם שני יתרונות עיקריים. אחד, יש להם פה מקום לתפוס אותם עם מפתח 12, אפשר לחזק אותם כמו שצריך. דבר שני, הגומי עצמו למעלה הוא יותר קשיח, יותר פלסטיקי קצת מזה, מה שמונע את הבעיה של המעיכה. וכשחיפשתי כדורים, קראתי בקומנטס, בהערות באמזון, לראות מה אומרים עליהם, וכמה אנשים אמרו שהם השתמשו בהם בשביל מראות דאבל טייק כאלה, בדיוק בשביל המראות האלה, בשביל למנוע את הבעיה של הביצתיות ושל הקריאה של הגומי. כי המקוריים נקראים ונמחים, קשה לפתוח אותם, ואמרו שזה אחד מהמקרים הבודדים אולי, שדווקא החלופי יותר טוב מהמקורי, בשביל הצורך, בשביל השימוש הזה. הרי כדורי רמבו לא נוצרו בשביל מראות, ועוצמת סגירה כזאת, נוצרו בדרך כלל בשביל מצלמות גו פרו, שבהם כנראה סוגרים אותם פחות חזק. אז זהו, זה פתרון לא יקר, יש אותם באמזון, ובטח באי-ביי, כמו דברים דומים כאלה. הם רוצים, אני יכול לשים פה למטה את הקישור מה אני קניתי. אין לי מושג ככה האיכות שלהם, עוד התקנתי אותם, עוד רגע אני אתקין ואני אדע. זהו, זה הכל. יאללה, המראה שלי פה. אז חברים, שיהיה לכם שבוע טוב, להתראות.